שיקאווה! דודו, אמא. שיקאווה, דודו! קיבלתי חום איחוד את השם שלי. אמרו לו, מה? למה אני ראשון בכל דבר? חרדות, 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 אמך שימו וזכרו הצ'יוואווה, הצ'יקאווה הזה. לייסטר, כמו ארון מתים. עליתי. קושרים את הידיים. התגדל והתקדש! לא, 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 השם ישמור. לא, חס וחלילה. דם! קושרים את הרגליים, סדומה זו. עצמתי עיניים, התפללתי לכל הרבנים, קרקר גלי. אדון שיקאווה מגיע עם ארגז, מכניס את היד. אלוהים ימה בסלי רבי מאיר. אימא, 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 איזה פחד אלוהים. אימא, לא, קרוי. אימא, לא, לא, לא. ראיתי את העולם הבא, שפכו עליי נחשים. אימא, שיקאווה. אני רוצה אישה. ברלנד, ברלנד. אימא, אימא, אימא. איזה מוגזם הבן אדם הזה, יואו, יואו, יואו. יושב ראש איגוד המוגזמים העולמי, הארצי, העולמי. וואי, וואי, אמא. אמא, אמא, אמא. דודו, תיזהר. הנשמה שלי עלתה וירדה ועלתה וירדה. אמא, אמא, אמא. התפללתי לבורא עולם, ולאבא שבשמיים, ולסבא שלי, ורציתי לחזור לישראל, לעלות על המטוס. בהפלגה הייתי מוכן לטוס לישראל. לטוס? סליחה. בהפלגה הייתי מוכן ל... איך אומרים? שיקאווה, דודו! תלך כפרה עליי! שיקאווה! תלך כפרה עליי! אל תזוז, דודו! אל תזוז! יש לך ברגליים גם, אל תזוז! אמא, אני רוצה צילדו! אמא, רוצה צילדו! מחשימה מקניבלים של מקסיקו.